قطط تسمين كان ارضو تسبيخاي وهليخوتاي بعالم של בני האדם. יש לי איזה מין אופן התנהלות שכזה שאני רוצה לחשוף אותו בפניכם, חברת הגברים היקרים, כי אנחנו בחברת גברים, אז אני יכול לחוש אותו. כולנו כאילו כולנו כאלה בעצם, אז אני יכול לחשוף את הדבר הזה כמו בתו עידוי של, של הקומר, רק שבט האחים. אחשוף את עצמי מול שבט האחים ואספר איזה משהו אודות עצמי. ישר ככה.
זרעון ששר על זרעון ששר על זרעון ששר על זרעון ששר אני אבא מדוע אותי לכאן שפכת האם גם אתה כמצוות הדורות הרבת אסלות הרבת אסלות ואז במקרה בשחר כזה פתאום הנני הזירון שנתפס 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 ועכשיו הוא שואל למה דווקא אני מקיים את מצוות השופך הגואל אבא
עניות מסרח מסחסח משלח איש בחיר Ooh.